כאן בעוד סרטון. אני כאן משחק בפרדי עם חבר של אח שלי, קוראים לו אורי. תגיד שלום. אני גם חבר שלך, חשבתי את זה בטעם. אני לא. בוא נשים את זה כאן, שזה לא יפריע. למה? מה זה היה הרגע? מצטער, לא ראיתם את זה. לא ראיתם. קח כיסא. בטח אתם שומעים את המוזיקה שם, כי אנחנו כרגע בפארק. ואתם יודעים מה קרה לי? בשעה 3 הגיע פרדי. ואחר כך תשים את המסכה ונחכה לשעה 3. לא צריך. איך דיבלתי לרגע. תשים את המסכה. לא צריך. כן צריך. תכף יהיה אחד. מה זה כל שנייה? מה קרה לזה? הטלפון שלי השתגע, אולי אני אשים עליו אורס עד שהתחלתי את כל הפרדי, עכשיו הוא עוצר לי. תסתכל, אני לא נוגע. הוא מפחד. אז בואי לפרדי. בוא, אדיר בוא. השעה בינתיים 12. תישאר ככה, תחכה לשעה 3, אף אחד לא בורח עכשיו. לא, אני רוצה... אם מתי שמגיע השעה 2 כולם בורחים. אבל אתה יודע מתי הוא יוצא? מתי? הוא יוצא ב4. אם אנחנו נשארים עד 4. אנחנו נראה אותו. אתה יודע, מפחיד לי. פעם ראית אותו? כן, פעם אחת ראיתי אותו. הוא היה מפחיד. כן, הוא היה מאוד מפחיד. אמרתי לך. תישאר ככה. תישאר ככה, לא, תישאר ככה עד שעה 3. לא, גם ככה לא יישאר שעה 3. ב2 כולם יוצאים, ואני רוצה לראות אותם ב2. למרות שראיתי אותם. אוקיי, בואו, 3, 2, 1. האם יהיה פה אחד? נו, בשעה 12. מתי זה ייגמר? זה צריך להיגמר ב5 או 6. כבר שכחתי את המספר. הנה, עכשיו יהיה אחד בטוח. הנה, שעה 1. לפעמים יוצאים פה. 11 תמיד יוצאים. ועושים את המשחק. תחכה עד שעה 3. עדיף. נכון? כן. רוצים לראות אותו. היא גם מפחידה והוא בכלל מפחיד. תישאר ככה, תישאר על המסכה, עדיף. פרדי. עדיף תישאר על המסכה. זוכר איך היינו 3 מפחידים? אחד פרדי היה לו שם ואחר כך הוא נעלם ואחר כך בא פיצי, איך שלא קוראים לה? הזאתי. כן. ואחר כך בא מרינדה, איך קוראים לה? שכחתי. אני אוהב לקרוא לה מרינדה. לא, תבזבז סוללה קצת. אז לא יכול לבזבז סוללה, תישאר ככה. אם פתאום אתה רואה עכשיו 3. מתי יהיה 2? נו. ב2 היא יוצאת, ואחר כך היא יוצאת, הציפור הזאת, וב3 פרדי יוצא. דקה, תחכה. סטיים! מה? סטיים, הגיע סטיים. תכף היא תצא. תבדוק. מלא, היא יצאה. תישאר ככה. מפחיד רצח. נחכה לשעה 3 ו4. לא, אני רוצה שתחכה ל3 ו4. הנה, יצאו. שקט. לא, אל תיכנס לפה. אל תדאג. היא תקפוץ עליך. לא, היא תקפוץ עליך. אתה תמיד קפצה. אבל אנחנו רוצים לראות אותו. אנחנו עושים משחק אחד. מישהי יצא. היד. תשב ככה. היא מלא. אם היא יוצאת, הלך עליי. יותר נכון אם היא קופצת עליי. תגיד לי מתי היא קופצת. קופצת? לא. הלחץ הולך ומתגבר. הנה. אולי. הוא לא מסתכל, חברים. נכון, אני לא מסתכל, אתה יודע, זה מפחיד זה.
רוצה שזה יפסיק, אני אצא. משה! תהיה מוכן ועכשיו. 3! פרדי יוצא. אוי. תגיד לי מתי. נו, יאללה. תחכה לשעה 4, הכי כיף שעה 4. תישאר ככה, לא, זה 4, אני רוצה לראות אותו. שעה 3. יו. מתי שזה יפסיק, אני אצלך. בינתיים לא לצאת. באמת, אל תצא. כמה זמן? היי. אף פעם. הנה, פרדי עכשיו. פרדי עכשיו. תישאר ככה, דקה, תחכה לשעה 4. 4! שעה 4! איי, היא מלא, היא אחת המפחידות. יואו! תחכה ל5. אני לא מסוגל. לא, תחכה ל5. פרדי יצא, וואי, מה אני אמור לעשות? בודה. אני מדבר בשפה מאוד מוזרה, אני יודע. אני חייב לחכות ב5 או 6. קדימה! עדיין 4, נו, שיעבור לך. תיכנס לחדר שלו. של המפתח. וואי. חברים, עוד מעט אני עוזב את המשחק הזה. הורים ממשיך אותי, אוקיי? אני מסתכל עליו. הוא עדיין לא יצא. חכה לך. מגיע. האישה הזאת, עוד פעם. טוב, כן חברים, זה היה הסרטון להיום. מקווים שנהנתם. הסרטון אחד המפחידים בכל העולם. אז יאללה ביי.